דרוויש נולד ב-1941 בכפר אל-ברוש שבגליל המערבי. משפחתו נמלטה ללבנון ב-1948, אך הסתננה כעבור שנתיים בחזרה לישראל והתיישבה בכפר ג'דיידה. הוא היה פעיל בתנועות נוער ובארגונים קומוניסטיים ערבים ויהודיים, ופרסם את ספר השירה הראשון שלו בגיל 19. בחייו כתב עשרות ספרי שירה, חלקם הגדול היו שירים לאומיים פלסטיניים. לרוב ניתן לו חופש ביטוי מלא בישראל, אם כי נעצר כמה פעמים בחייו בידי ישראל. בתחילת שנות ה-70, לאחר שנסע למצרים, נאסר עליו לחזור לישראל והוא הפך רשמית לאיש ששב כנציג ערבי ישראלי. מאז התגורר בקפריסין ובפריז, ובשנת 2000 הצהיר יוסי שריד, אז שר החינוך, על כוונתו להכניס את שיריו של דרוויש לתוכנית הלימודים של משרד החינוך, אך החלטה זו עוררה סערה ציבורית רבה. דרוויש מת בארצות הברית בשנת 2008 בעקבות סיבוכים לאחרי ניתוח לב. תרשום אני ערבי היא שירה שמספרת את סיפורו המרתק של המשורר הלאומי הפלסטיני מחמוד דרוויש. שירתו עיצבה את הזהות הפלסטינית וסייעה בגיבוש דורות שלמים למענה. דרוויש גדל תחת השלטון הצבאי, מה שמנע ממנו חופש תנועה והותיר אותו מרותק לעיר חיפה. בשנת 1964 הוא כתב את השיר תרשום אני ערבי, שהצליח להרגיז את השלטונות. בעקבותיו נכנס דרוויש לכלא והפך לאיקון לאומי של העולם הערבי. תודה.